אהלן לכולם, היום אנחנו בנצרת. זהו, החלטנו קצת לשלב, להפסיק עם הנחלים. למה דווקא נצרת? המקום הזה, מבחינת הדת הנוצרית, זה מרכז העולם. המקום הזה באמת מיוחד והוא לא זוכה לפופולרית שהוא צריך לזכות. אז אנחנו נכיר היום את כל הסמטאות של נצרת, נשלב קצת מסביב, נצרת עילית, נוף הגליל, קצת הר הקפיצה שהוא מחוץ לעיר העתיקה, אבל גם מקום יפה, וכמובן השוטטות פה בסמטאות, שזה השיא של הטיול. אז יאללה, תהנו. תהנו. כדי באמת להכיר ולחוות את כל העיר, התחלנו את המסלול ברחובות הפנימיים של נוף הגליל, ומשם יצאנו לטבע ולתצפיות המדהימות של כל אזור הגליל. ג'ום האבנים הזה כאן מסמל את שביל הבשורה, או שביל ישו כאן בהר הקפיצה. השביל מתחיל פה בנצרת ונגמר בכפר נחום על הכנרת. האורך שלו הוא כ-65 קילומטר. וסתם ליד הכללי, יש לנו אחלה סרטון על השביל הזה. לפי האמונה הנוצרית, רומאים רדפו אחרי ישו פה באזור הזה, ממש על ההר הזה. מפה הוא קפץ להר תבור, בגלל זה גם קוראים להר הזה הר הקפיצה. בתבור קרו עוד דברים, ושני הערים האלה מאוד מקודשים לדת הנוצרית. אבל חוץ מזה, לחובבי נופים, יש פה תצפית הכי יפה באזור, כמעט 360 מעלות של נוף לכל הכיוונים, וממש ממש יפה פה. הנוף של נצרת מהר הקפיצה גרם לנו לרצות לקפוץ בעצמנו לתוך שכונות העיר. אז מכאן המשכנו לתוך הסמטאות שמובילות לכנסיית הבשורה. ואנחנו בנצרת, רחוב פאולוס השישי. זה הרחוב הראשי. הוא חוצה את כל מרכז העיר. אם אתם מגיעים רק למרכז העיר, אפשר לחנות כאן. זה המקום היחיד שאפשר לחנות בו בחניונים מסודרים. כל השאר זה בתוך הסמטאות וזה לא מומלץ. פה גם יש את החומוס המפורסם, חומוס עימאד. אם אתם באים לאכול חומוס, אז זה לגמרי המקום. אנחנו כן ניקח אתכם למקומות המיוחדים הקטנים, אבל אם אתם בקטע של חומוס, אז זה כאן. האירוניה היא שעם כל הדיבור על חומוס, פלאפל ושווארמה, בסוף אכלנו פיצה בטאבון ממאפיית עין מאהל. ובכל זאת, אם תרגישו רעבים באמצע הטיול, יש פה מספיק מקומות ואופציות. יש את כל הרחוב הזה של השווארמות. אחת כל השווארמות פה מדהימות, טעימות, אם אתם בקטע של בשר, מאוד מומלץ. טוב, אנחנו נכנסים לקסבה של נצרת, בעצם העיר העתיקה, הגרעין, כמו ששמתם לב, בטח בכל עיר הערבית יש משהו שנראה ככה, סמטאות צרות, מפה בעצם התחילה כל ההתיישבות. לפני שנכנסים לשוק יש את הכנסייה שהיא אחת הכנסיות הגדולות, אני אכנס פנימה, בואו. מאחורינו אפשר לראות את הפסל של מרים פה בכנסיית הבשורה. פה על פי האמונה הנוצרית המלאך גבריאל נגלה למרים ואמר לה שעומד להיוולד לה ישו. זה הבית של ישו לפי האמונה הנוצרית. זה בעצם הסרט של העתיקות. עכשיו מתחילה החוויה האורבנית יותר של הטיול הזה. השוק מאוד מזכיר את כל השבטים בערים הערביות, מאוד דומה למה שיש ביפו ובעכו. כמובן יש לו גם את הקסם שלו. יש פה שילוב של נצרות ואסלאם משולב בעיר הזו. יחד עם התרבות זה יוצר איזשהו מגוון מאוד מעניין. אז כחלק מהרצון לחוות פה קצת קולינריה ותרבות, אנחנו מצאנו פה איזה בית קפה נחמד כזה לשתות בו תה וממתקים. תודה רבה. לחיים.
ממשיכים מפה. איזה פאב כזה, לא הייתי בטוח אם זה בית קפה או פאב. וזה תם הטיול שלנו פה בנצרת. אפשר להגיד שזו חוויה מיוחדת באותנטיות שלה ובגיוון שאתם תראו פה. יאללה, תבואו לנסות. יאללה. מקווים שנהנתם. תראה בסרטון הבא. איפה אנחנו עכשיו? אתם בירידה לשוק, הנה, זה הכנסייה, זה הבית מלון של הכנסייה. הכנסייה השנייה בעולם זה אחרי הזה. עכשיו אתם בירידה של השוק.